שואל אותך, מה זה סיפור מדהים? עומדים אנשים, רואים את הטילים, ואתה אומר, זה לא היה ולא נברא? כן. מה שקורה זה ככה. בגלל כשלים קונספטואליים בתכנון, כיפת ברזל לא מסוגלת לייצר מפגשים עם המטרות, ועל כן היא לא מיירטת אף מטרה. נו באמת. למזלנו הטוב, הרקטות שיורים עלינו, אחוזי הפגיעה שלהם הם בין 5-10%. ואז מה שדובר צה"ל עושה, הוא מכריז על כל ה-90% רקטות שלא גרמו לנזק, כעל רקטות מיורטות על ידי כיפת ברזל. איך הוא יכול לעשות את זה? יש שני טריקים. הטריק הראשון, את הטריק הזה הוא יצר בעמוד ענן. והטריק הזה הוא שבגללו עם ישראל הובל למעשה להאמין שכל פיצוץ בשמיים זה יירוט מוצלח. הטריק השני זה הטריק של שטחים פתוחים. מה שעושים, השטחים הפתוחים לא נקבעים גיאוגרפית. השטחים הפתוחים, זאת אומרת, אם מטרה נפלה, אם רקטה נפלה בשטח פתוח או לא פתוח, נקבע לפי הנזק. כלומר, נניח שרקטה נפלה... אוקיי, זה אני מבין. בסדר, מה אתה אומר על זה? תראה, דוקטור שפר צודק בדבר אחד. אף אחד מאיתנו לא נמצא בשמיים ורואה כיפת ברזל פוגשת בשמיים ורואה כיפת ברזל פוגשת בשמיים ורואה כיפת ברזל פוגשת טיל. אנחנו כולנו מקבלים. אני אינטרסנט, אני ב1,000,000% אינטרסנט. אני אינטרסנט להשאיר לנכדים שלי, יש לי כבר 3 בעזרת השם ועוד ירבו אותם, להשאיר להם מדינה נעימה ונוחה וכיפית לחיות בה. ולא את האזור האסון שהולך לקרות פה. כי חבר'ה, מה שקורה עכשיו פה, תבינו, זה פיקניק לעומת מה שיקרה אם וכאשר החיזבאללה יתחיל לשלוח עלינו את הטילים המונחים שלו, שזה נשק כירורגי עם דיוקי פגיעה של 2 מטר עד 10 מטר. יש להם שם כמה מאות כאלה. 100 טילים כירורגיים סוגרים את המדינה בתוך שבוע. אז זה משהו אחר, אבל אתה אומר... זה לא משהו אחר. תשמע, יכול להיות שאתה אומר שהכיפת ברזל היא לא טובה נגד הטילים שיש לחיזבאללה. אני לא מבין בזה, לא נכנס לזה. אני אומר לך, אבל שכרגע, כאשר הם זורקים עלינו מאות טילים, מאות רקטות, כיפת ברזל בולמת אותם. נדמה לך. לא, מה, כולם עיוורים? נדמה לך. כולם בגדי המלך החדשים? המלך עירום? תקשיב. רק אתה רואה שאין לו בגדים? נכון. לדאבוני זה רק אני. קודם כל, זה אושש בעמוד ענן. בעמוד ענן אני הגשתי תלונה למבקר המדינה, שבה פירטתי את כל הכשלים שמצאתי. ודרך אגב, אחרי עמוד ענן, אני עשיתי מחקר בדרום. פגשתי את כל אלה שאספו את הטילים, הייתי בכל המצבורים, וראיתי שבסך הכל בעמוד ענן הגיעו אלינו 2 גרדים שלא גרמו לנזק, ועוד כל הגרדים שגרמו לנזק, שבסך הכל ירו עלינו כ10 גרדים. עכשיו, פה כמובן יורים עלינו הרבה יותר. עכשיו, אני הגשתי תלונה למבקר המדינה. מבקר המדינה הקים גוף חוקר, הכריח את מפא"ת להקים גוף חוקר. הגוף החוקר עשה חקירה על התלונה שלי, ואישש את כל הממצאים שלי חד משמעית. דוקטור שפר. רפאל נדרשה לתקן את הכשלים, היות והתיקון הזה פירושו לבנות טיל חדש. הם לא עשו את זה עד היום. דוקטור שפר, שכיפת ברזל לא עובדת. הרבה יותר קל לנפש להגיד את זה, אבל אז יהיה... אבל זאת האמת. זאת לא האמת. תבין, התוכנית שלי התקבלה על ידי ועדת מומחים בלתי תלויה, שהוקמה על ידי גוף שנקרא מאתר. הוועדה בחנה, זה בעיה בסוף 2006. הבעיה... תיזהר מהצנזורה. תקשיב טוב. לא, אני חייב לעבור אליו כי אין לנו טיפה זמן. אולי שכנע אותך. מוכרח להגיד שעדיין לא השתכנעתי, מפני שאולי יש לו נתונים שאין לי. אני רואה את זה, אני גם רואה למשל לא נלך לעמוד ענן, אבל נלך אולי ל-2006, שמתוך 4,000 רקטות היו לנו 44 הרוגים אזרחים. אני בכל זאת נוטה להאמין שבעמוד ענן היו 1,500 רקטות, והרבה פחות, היו 6 הרוגים בעמוד ענן. בזכות כיפת ברזל? כנראה בזכות כיפת ברזל. בזכות כיפת ברזל?
כנראה בזכות כיפת ברזל. בזכות כיפת ברזל? כנראה בזכות כיפת ברזל. בזכות כיפת ברזל? כנראה בזכות כיפת ברזל. ועד הבוקר, אני יודע שדווח לפחות 824 רקטות עד הבוקר. ברוך השם, אנחנו, עם ישראל בסדר, ועם ישראל שומע את הבומים והולך וממשיך להסתובב ברחובות בתל אביב. אני יודע שבסתירות זה לא כל כך ככה, אבל לפחות פה אנשים רגועים, ואני חושב שלכיפת ברזל יש חלק. רבותיי, אני חייב להיפרד מכם. אני חייב להיפרד מכם. Ah!